התחלנו בשעה 8 פה, כשהרעיון היה שחלק מזמן הסיור זה כל נושא הקפצת הרכבים. במקום להתחיל בשעה וחצי, כשאנחנו רק עברנו לכמה קיץ, אז קבענו 8, הקפצנו את הדברים לסוף, והנה אנחנו מתחילים. תואר, יש לך משימה? תעשי לי את הרשים כמו שאת יודעת, יש פה משהו יותר בלעד הסיורים, תודה רבה קצת. ככה. לפני שבועיים וקצת הייתה פה אזכרה ממלכתית באנדרטה בתאריך העברי של נפילת השיירה, ואנחנו בין לבין, בין התאריך הלועזי לבין התאריך העברי, ב-27 למרץ, זה התאריך הלועזי. בעקבות ש... בנתיב השיירה ליחיעם, ככה קראנו לסיור, אני מעיין ערד, מרכז הדרכה במרכז סיור ולימוד גליל. אנחנו מדריכים טיולים וסיורים בכל רחבי הצפון, מקיסריה ועד החרמון, כשכמובן שהגליל המערבי הוא הרבה יותר חשוב לנו, כי פה אנחנו פועלים, פה אנחנו יוצרים, בעיקר עכו והסביבה הקרובה שלה. נושא של שיירת יחיעם הוא נושא שקרוב ללידי, ודיברנו על זה בנסיעה עם הצוות שלי שגם נמצא כאן, שבעצם יש לנו שני סיפורי מורשת קרב משמעותיים פה בגליל, שיירת יחיעם ויד ליהודה ליטה. ואני רוצה להתחיל דווקא במשהו שככה ליווה אותי היום כשיצאתי לדרך. יצאתי מהיישוב ועמדתי תפיית הדרך, ואנחנו נורא רגילים, מי שאומר תפיית הדרך, להגיד אותה ככה, במין חטף כזה. אז פתאום חשבתי על זה. תחזירנו לשלום, וכו' וכו'. ותחזירנו לביתנו לשלום. זה נורא רגיל וברור שחוזרים לבית בשלום. ובהחלט בעצמו זה לא היה ברור בכלל. והנה דוגמה למקום שבו מצאו את מותם 47, נפתח את הסוגריים, או 46. ונעצור את זה כאן, כי היה תחקיר של יחידת איתן שאני לא הולך להיכנס אליו, אני תכף אספר גם משהו על 47 הזה. 47 לוחמים שמצאו את מותם בקרב מאוד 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 לא פשוט, כאן, בדרך ליחיעם. בואו נלך כמה צעדים אחורה, ונעשה את זה יחסית קצר, כי יש לנו 9.7 קילומטר של הליכה, שזה לא מעט, אז אני אתן רגע לפני פתיחה לסיפור של הגליל המערבי באותם ימים, ניתן רגע אחד הסבר של מה שהולך להיות כאן. אנחנו נמצאים באנדרטת השיירה. חוץ ממשוריין אחד שהבקיע את הדרך ליחיעם, פה מצאו את, לא כולם נהרגו ולא כולם לא הצליחו לחזור הביתה, אבל כאן השיירה נתקעה. ומה שאנחנו נעשה היום בעצם, אנחנו נמשיך את נתיב השיירה, לא על בסיס הכביש, מהסיבה הפשוטה שזה די משעמם. זאת אומרת, אני לא אקח אתכם עכשיו על הכביש הישן, כי יותר נעים ומיוחד ללכת בשטח ולראות את מה שאפשר לראות. אנחנו נצא מכאן, דרומה, משהו כמו 500 מטר, לשרידים של כפר ערבי, שיש בו מסגד שאפשר לראות אותו, וזה גם מחבר אותנו להבנה של מה היה כאן, חוץ מיישובים יהודיים. זה חשוב להבנת התמונה, בוודאי. ומשם אנחנו נתחיל לטפס לאט לאט, כשמה שמלווה אותנו כל הזמן, פלוס מינוס, זה מה שנקרא סינגל יחיעם, שזה שביל רוכבי אופניים. אנחנו נלך ונטפס 300 מטר עלייה בגובה על פני כמעט 10 קילומטר, קצת פחות, 9 קילומטר, כי חלק אנחנו הולכים עכשיו, עד שנגיע ליחיעם. אנחנו מטפסים ביחיעם עד למבצר יחיעם, לא ניכנס למבצר, גם כי זה עולה כסף וגם כי זה לא נושא הסיור שלנו, ונרד לבית הקברות הקטנטן של קיבוץ יחיעם, שבו קבורים 4 אנשים. אחד מהם זה איתן, מפקד שיירת יחיעם, והשנייה זאת אשתו של איתן, שמצאה את מותה ביודעין ובמכוון שנה לאחר לכתו של איתן. שמה קץ לחייה וקבורה לידו. מאיפה הם יצאו? אז עכשיו אנחנו מספרים את כל הסיפור. אנחנו הולכים כמה צעדים אחורה ומתחילים. אני אעשה את זה קצר גם כי אתם רובכם אנשים שבוודאי מכירים
אבל בכל מקרה אנחנו נעביר. יש פה את המפה של תוכנית החלוקה, אפשר להעביר אותה משני צדדים, אני מניח שכולכם מכירים. נתחיל דווקא שם, בסדר? לא, אתם יודעים מה, צעד אחד לפני. מתי הוקמו היישובים בגליל המערבי? היישוב הראשון בגליל המערבי כיישוב חומה ומגדל הוא אכן חניתה, 1938. יחד איתו יש לנו את אילון, מצובה ושבי ציון. אבל מה יש כבר טיפה לפני? נהריה. זה הגליל המערבי. מתי נהריה? נהריה גם לדעתי ב-38, קצת לפני. אם אני טועה, תקנו אותי. בגרמנים, לא? מה? 34. אוקיי, בכל אופן, שנות ה-30, העלייה של יקים בגרמניה. זה לא נושא הסיור שלנו, ולכן אנחנו נדלג. מה? אילון, הראשון זה חניתה במרץ 38, אחר כך יש לנו את אילון ומצובה. בשבי ציון, זה מה שיש כאן. קיבוץ יחיעם מוקם רק בשנת 1946. וכידוע, קיבוץ יחיעם קרוי על שם יחיעם. יחיעם וייץ, אני לא מתעכב כי זה לא הנושא שלנו, אני רק מאמין מי שרוצה יכול לקרוא, היה במקור ראשון לפני, אתם רואים את הצבע, כן, אבל לא כזה ישן, יוני 2014, ב-27 ליוני, שזה 11 יום לאחר תאריך נפילת השיירה, ב-16 לחודש יוני 46, כן, השיר הזה, תפיל הקמוטקה. אז ליל הגשרים. וכבור בערבית. אפילו 50 ילדים נקראו על שמו. כל השאר נשכחו כמעט לגמרי. איך זה קרה? בכנס היחיעמים שנערך בשבוע שעבר, החלו לשקם את גשרי הזיכרון הארוסים. אז יחיעם וייץ, שאני מעביר ואני לא מתעכב על זה, יחיעם וייץ נפל בשיירת יחיעם. לא מסתכל. נפל בליל הגשרים. על שמו. נקרא כמה חודשים לאחר מכן קיבוץ יחיעם שעלה על הקרקע בסוף השנה האזרחית 1946. מה השם של המצודה עצמה? מה? ג'דין, מצודת ג'דין, שהיא דייר אל עומר ועוד לפניו של הצלבנים. ובסוף 46 יחיעם עולה על הקרקע, כ"ט בנובמבר 47 כידוע פורצת מלחמת העצמאות, כאשר הקושי הגדול מאוד של מלחמת העצמאות פה בגליל המערבי, ואותו דבר בדיוק באזור ירושלים, גוש עציון, שאנחנו באזור שהוא לא מיועד למדינה היהודית, ואז תופסים את עצמם אנשי נהריה, שבי ציון, אילון, מצובה, יחיעם, חניתה, וואלה, תם החלום הציוני מבחינתנו, וברור להם שלא, וברור שמפת הגבולות תיקבע על פי כושר העמידה של היישובים. אנחנו קופצים לכך ש... בוא נאמר ככה, עד ה-17 למרץ 48 האזור פה מאוד רגוע. לא מאוד, יחסית רגוע. זה נובע מזה שיש איזשהו סטטוס קוו כזה שמדבר על זה שאם אנחנו בשטח שהוא חלק מהמדינה הערבית, אז לכאורה, אם אנחנו לא נתקוף את הערבים באופן יזום, אין סיבה שהם יתקפו אותנו. זה שטח שהוא מבחינתם שלהם כבר. וזה תופס רוב חודשי תחילת המלחמה. ב-17 למרץ 48, שיירה של הערבים שמגיעה מבירות לכיוון חיפה, עולים עליה, מה זה עולים עליה? יודעים על קיומה, מנסים לפגוע בה. יש שם איזה סיפור שבסוף פגעו במסעית אחרת שלא קשורה בכלל לסיפור, לא נכנסתי לעומק של הסיפור הזה, אבל מה שכן זה הוציא את הסטטוס קוו הזה מהסיפור, כי תקפנו לכם שיירה, כן? תקפנו לערבים באופן יזום, וזה הולך ומסתבך, ויש לנו 10 ימים של מצור. היה גם מצור לפני, אבל התחושה הייתה שעוד אפשר לעבור. ואז אנחנו כמובן מגיעים לאסון שלושת השיירות, שיירת יחיעם, שיירת, תגידו לי אתם, חולדה ונבידניה, שלוש שיירות שלא מגיעות ליעדם. למעשה זה הנקודה שבה, מה? כן, הגיע לנבידניה ובחזור, לא יודע, הגיע לגוש עציון ובחזור, מה שקרה אנחנו יודעים, גם כן סיפור מאוד מאוד קשה. ובעצם בהנהגת היישוב מבינים שאם עד עכשיו יכולנו להתמודד רק בהגנה,
זה לא יעבוד יותר. אי אפשר. אנחנו חייבים לתפוס נקודות שולטות, להתקיף. ופעם אחרונה שאמרתי את זה פה לקבוצה, אז מישהו גם הוסיף לי ואמר, תראה, זה היה בקיבוץ יחיעם. אז הוא אמר לי, תראה, זה קצת פשטני מה שאתה אומר. כאילו, עוברים ממגננה להתקפה. זה לא רק זה. ככל שהגיע מועד יציאת הבריטים, אז הבריטים פחות הקפידו על נשיאת נשק בגלוי. פחות היה להם אינטרס גם לשמור על הגבולות. כל מה שהם רצו זה ציר נסיגה מירושלים ליפו ולחיפה, ושלום על ישראל. ממש ככה, שלום על ישראל. אז לא התכוונתי, אבל זה מה שיצא. שלום לישראל, ובפועל זה מה שקורה. וב-26 למרץ יוצאת, הגענו לשיירת יחיעם, הקדמה נגמרה. ב-26 למרץ יוצאת שיירה מקריית חיים לכיוון הגליל המערבי. יום שישי בבוקר יוצאת, מגיעה לנהריה, עולה מנהריה לחנית אילון מצובה, יישובי צפון הגליל המערבי, מסיימת את חלוקת המזון וכל מה שצריך, ותחמושת כמובן, ויורדת חזרה לנהריה. אנחנו ביום שישי, הולכים לישון. איזה תאריך זה היה? 26 למרץ. 48. קמים בבוקר, מתארגנים, יש ויכוח בין שלושת בתי הקפה של רחוב בן עמי, על שם סדרות הגעתון, סליחה, באיזה בית קפה השיירה התארגנה, כנראה שהתארגנו בכולם, והם יוצאים בשעה 2 בצהריים מנהריה לכיוון יחיעם. שבת, 27 למרץ. בשלב הזה, ככה, בן עמי פכטר, מפקד הגדוד, גדוד 21, כן? בן עמי פכטר מקבל מידע מדרוזי, תושב הכפר ג'אט, שיש מערב בדרך. אתם רוצים את התיעוד? כנסו ליוטיוב, תראו את הבן של אותו דרוזי מדבר ומספר, לא זוכר כרגע את שמו, ראיתי את זה הבוקר, אבל השתדלתי לזכור כמה שיותר שומעות לקראת ההדרכה, אבל לא את הכל אפשר לזכור במוח הקטן שלי. והוא יודע שיש מערב בדרך. בן עמי פכטר מקבל החלטה שיהיו שיבקרו אותה, ויהיו שיגידו שלא הייתה ברירה אחרת, אבל הוא אומר, אין ברירה. מה אתם רוצים שאני אעשה? אנשי יחיעם במצור, אני צריך לבצע את המשימה שלי. והוא מקבל החלטה שהייתה עליה ביקורת מצד המשפחות, אבל וואלה, אי אפשר להסתכל על זה בראייה של ימינו ולהגיד מה היה אז, אנחנו, מי אנחנו, מי אני לפחות, והם יוצאים לדרך. הם יוצאים מקיבוץ, תכף אנחנו נלך לראות את זה על המפה, בסדר? אתם תראו את כל שמות הכפרים ואיפה בדיוק עמד כל כפר, אבל הם יוצאים. זה אותו צוות שחילק בחניתה ובאילון? זה אותם אנשים. אני לא יודע אם לא הייתה תחלופה, אני די בטוח שהייתה תחלופה, ואני יכול לתת לכם, בהמשך אני גם אשמיע לכם, דקה 23 של עדות מכלי שני, ששלח לי דני דוטן, שהוא מדריך טיולים אצלנו, שהוא... כשהייתי פה איתו בקבוצה לא מזמן, עשינו השתלמות למדריכים על שיירת יחיעם, והוא מספר לי על זה שרגע לפני שאבא שלו נפטר, והוא כבר לא ממש יכול לדבר, אז אמא שלו סיפרה לו שאבא היה, כמעט היה, בשיירת יחיעם. ואני אגיד עוד משהו, אתמול פגשתי מדריך שבמקרה אני והוא היינו בקצרין, הוא גר בקצרין, אני במקרה הייתי שם בהשתלמות למדריכים, ואני פוגש אותו, ואז הוא אומר לי, רגע מעיין, שמעתי שאתם עושים אירוע שיירת יחיעם, זה ב-27 למרץ, לא, אמרתי, לא, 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 נקדמנו, ומחר. הוא אומר לי, וואי, אני לא יכול לבוא. תשמע, אני רוצה לספר לך סיפור. אבא שלי ודוד שלי היו על השיירה. במקרה, אתמול הגיע אליי המידע הזה. עכשיו, אני עוד מעט אני גם אגיד לכם את השמות שלהם והכל, כי נעמוד ליד האנדרטה. החטיבה היא חטיבת כרמלי, גדוד 21, כן. טוב, אני לא אספר את הסיפור שלו עדיין, כי אנחנו עוד לא שם מבחינת רצף האירועי. איפה היינו? היינו ביציאה של השיירה, יוצאת מנהריה בשעה 2. אנשי יחיעם עומדים למעלה בקיבוץ יחיעם, רואים את השיירה. למה הם רואים את השיירה? כי מנהריה לפה יש איזה קטע שעולים על רכס כוכר קצת יותר מוגבה, קצת, בסדר? לא כביש 89 של היום, יותר דרומה קצת, האזור של... אחר כך בנו שם איזה מעברה ועברון לצורך העניין, הם טיפה מטפסים בגובה, רואים אותם מהקיבוץ והם גולשים למטה ונעלמים בין העצים והם על הכביש. מה שאתם רואים כאן מולנו מצפון זה הכביש הישן, זה הכביש הישן המקורי מאז 689.
למעשה 89 של אז, עוד לא היה, אבל נקרא לזה כרגע כביש 89 של אז, והם יוצאים ומתקדמים על הכביש, עוברים את הכפר הנהר, עוברים את הכפר התל, אום אל פארג', והם מתקרבים ומגיעים לאותו סיבוב כאן, שבו אתם רואים מצד ימין שלכם את אחד המשוריינים. עכשיו בואו נתאר רגע את הסיטואציה, ואחר כך, יש לי עזר מוכן? איזה יופי, תודה רבה. בואו נתאר, יש לנו פה צוות ציור, הצוות האהוב שלי. בכיר. כן. זה הכביש, לא השביל כאן. אתה תכף תעלה על הכביש הזה, 20 מטר מאיתנו. אתה תראה, זה הכביש שדרכו נכנסנו לכאן. הדרך הפוך, אחי. לא, כביש תלול. כביש תלול, שעושה כאן ציבור. עכשיו בואו נתאר רגע את המצב. את הסיבובים אתם תצטרכו לעשות בראש לפחות קצת יותר חדים, ואתם גם תראו אותם בשטח. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 משוריינים. ברכב הראשון 14 לוחמים, ובהם מפקד השיירה איתן זייץ, שנעמוד על קברו, מול קברו, בסוף היום בעזרת השם, אם מעיין יסיק לדבר ויצא ללכת גם, ורובן ויצרייבר, שהוא נהג המשוריין. עוד אדם שאני בכוונה אומר את שמו כי גם אותו תוכלו לשמוע מדבר, זה יוסף כהן, שהוא אדם נוסף שיושב באותו משוריין. זה המשוריין היחיד שהגיע ליחיעם. הוא עובר את הסיבוב הראשון, נוסע עוד איזה 100 מטר, כשמימינו נמצא לא, אנחנו אחר כך נהפוך, בסדר? זה הפוך, כי בית הקברות כאן, בסדר? המשוריין הראשון עובר, בית הקברות ממזרח. המשוריין עובר, עושה סיבוב ראשון, תכף נראה אותו, נוסע 100 מטר, עושה סיבוב שני ימינה. כבר באזור בית הקברות, ועוד לפני, באזור הזה שלנו, אני לא יודע להגיד לכם מקומים מדויקים, אני לא יודע אם מישהו יכול להגיד, הוא נעצר במחסומים שהערבים שמים. אנחנו בשלב של מלחמת העצמאות, שבו יש כבר לא רק מחסומים על הכבישים, יש הרבה מעבר, אבל שורה של מחסומים. וכמובן שרובן מיטרייבר, נהג השיירה, מוריד את פורץ המחסומים, אותו משולש יפה שאפשר לראות. מי שקשה לו עם כל המלל, אז כאן יש כל מיני סיפור... זה לא מהאזור שלנו, זה חוברת שיצאה לקרבות של, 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 של אזור ירושלים, אבל יש כאן כל מיני תמונות שיעזרו לכם להבין מה זה לדוגמה פורץ מחסומים, מי שלא מכיר. משולש שמורכב על המשוריין, ומורידים אותו מתוך המשוריין כלפי מטה, והוא פורץ את המחסום, עובר ראשון, שני, שלישי, רביעי, עובר את כל המחסומים, יורים עליהם מכיוון בית הקברות של קברי המוסלמי שנראה אותו מתוך בית הקברות. יש עמדות של הערבים בתוך בית הקברות, והם תוקפים את השיירה. איתן זייץ נהרג כבר בשלב הזה. רובן ויצרייבר מקבל כדור בכתף. אגב, במשוריין של ויצרייבר נהגו בצד ימין, לא בצד שמאל, בסדר? אז איתן זייץ, שרחוק יותר מבית הקברות, חוטף כדור, גם רובן חוטף כדור בכתף. יש איזה תיאור מזעזע שמישהו שם מספר ש... כן, ראיתי את היד שלך ככה, תלויה באוויר, והוא ממשיך למרות שהם נפצעים ופורץ את הדרך. הוא צריך לעבור את נחל געתון. נחל געתון, אין עליו גשר כמו היום שהתנועה עוברת חופשי. היו סמים רלסים כאלה, מוטות ברזל ארוכים, ועוברים עליו. לקראת ההגעה של השיירה ליחיעם, אנשי יחיעם מתארגנים וממלאים את נחל יחיעם עם דחפור, את נחל געתון, עם דחפור שיורד מיחיעם, דחפור שנתקע שם, כן, הוא נתקע כי וואלה, הדרך חסומה, אז הוא הגיע ולא הצליח לצאת, אז הוא אומר לכם, בואו ננצל אותו. הם ממלאים את הנחל בקטע שבו עובר הכביש, כדי שלא יצטרכו את אותו סיפור של הגשרים. המשוריין הראשון מגיע, עובר, עולה ליחיעם. בוא נבין רגע את הסיטואציה, למה אין לו מושג מה קורה מסביבו. א', הקשר הלך, אין קשר, מה לעשות, לא בכל משוריין, אולי היה מכשיר קשר אחד, גם זה במקרה הטוב, אין להם שם מושג מה קורה מסביבם. דבר שני, ונראה את זה, אפשר לראות את זה גם מכאן, תראו רגע מה זה משוריין. אין לכם דרך לראות יותר מדי מה קורה מסביב. היום זה עם המובילאי והחיישני רברס, אז וואלה, מה יש לך כבר? יש לך חלונות צרים שדרכם אתה מסתכל. כל מה שלא צריך להיות חלון הוא לא חלון, כי הוא צריך להגן עליך. אתה לא יודע מה קורה מאחוריך. יש סיבוב ראשון, סיבוב שני.
גם אם היית רוצה להסתכל אחורה, עברת את הסיבוב השני, אין לך שמץ של מושג מה קורה מאחור. מה נשאר להם לקוות? וואלה, יהיה בסדר, בעזרת השם כולם הגיעו. והם יוצאים והם מגיעים ליחיעם. ירו גם עליו, אבל הוא הצליח לפרוץ את הדרך. הוא היחיד שהצליח, אנחנו היום בעצם לפרוץ כולנו. מה? עם הרוג ופצוע. הצליח, עם הרוג ופצוע, ולכן גם איתן זית הוא היחיד שקבור שם. כי הוא היחיד שהגיע לשם. היחיד שהגיע כמעט. במשוריין השני, המגד בן עמי פכטר, יחד עם שישה לוחמים. מה ההבדל בין מגד? עכשיו, אני רק... מה? סלח לי, מה ההבדל בין מפקד שיירה למגד? המפקד השיירה הוא מפקד הכוח. בן עמי פכטר החליט... משיקולים שלו, להצטרף כמפקד הגדוד לשיירה. היה לו חשוב להיות כנראה עם הלוחמים בשטח. כמו חפק, מה ש... מפקד של החפק. הוא גם לא סתם נוסע בראשון. הוא לא סתם, סליחה, לא נוסע בראשון. מה שאני נותן לכם פה בין השאר, אני קצת ביוגרפיה למתעניינים. יש חוברת שיצאה, מי שיש לו קשרים בחטיבת כרמלית, תנסו להשיג אותה. יש לי שם שני חברים שהם מפאים. איזה מספרים? מה? שתיים. חטיבת. בעקבות כרמלי, לפקדי תשאב צועדים תשח. מפקדי תשאב לפני שנתיים יצאו לכמה ימי השתלמות לכל צוות הפיקוד של החטיבה בעקבות שיירת יחיעם. אז לא רק שיירת יחיעם, מבצע בן עמי וכל מה שהיה לפני, אז מפה אני אוסף נתונים, אבל רוב החוברת הזאת מסתמכת בעיקר על ספר של עמנואל הראובני שנקרא שיירת יחיעם. ואם אתם רוצים עוד טיפה, אז יש את הספר שגם עליו החוברת מתבססת, חטיבת כרמי מלחמת הקוממיות, ו... ספר נחמד שאני מראה אותו, אני בדרך כלל פחות משתמש בו כי באמת שיש פה המון חומר כבר, הגליל המערבי במלחמת העצמאות של דוד קורן. אז אם היה לי זמן הייתי קורא את כולם, אבל אני נורא נורא משתדל. שיר את זה באוטו, אל תקרא. לא, את זה אני משאיר באוטו, אל תקרא. יש פה עוד ככה איזשהו תרשים של האזור שאפשר להביא. אז היינו במשוריין השני, שישה לוחמים והמגד. אחר כך יש לנו... קיבוץ געתון לא קיים, נכון? קיבוץ געתון לדעתי עוד לא. לא, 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 רק יחיעם, הם היחידים שם באזור. אחר כך יש לנו שני מסעיות של הספקה, תחמושת אוכל. למה אני שם עליהם רק שני אנשים? למה לסכן את הכוח? למה לי לשים אנשים על משוריין לא ממוגן? הוא הכי פחות ממוגן, בסדר? אז שמים מפקד ונהג, הם יחסית ממוגנים, כל האחורה לא ממוגן. שניים. למה שניים ולא אחד? זה ברור. אם אחד ימות השני צריך להחליף אותו. אחד, שתיים, ואז 24 לוחמים. זה אוטובוס, כן? ממש משוריין גדול שעליו נוסעים 24 לוחמים, עוד משוריין אספקה, ואוטובוס הכי גדול עם 37 לוחמים שסוגר את הכוח. זה המערך. ממש. עכשיו, אני לא הולך לספר את הסיפור של כל משוריין ומשוריין, אין לנו את הזמן הזה היום, אני חייב לעצור את עצמי, זה קשה. אני יכול להדריך פה שעה וחצי, אנחנו לא נעשה את זה עכשיו. יותר חשוב לנו לעשות את המסלול. צריך להבין רגע את התפיסה. זה עבר, זה התהפך בצד הכביש. בסדר? אחד מהם, אני לא זוכר כרגע איזה, אני יכול לבדוק לכם את זה בשנייה, נתקע וחסם, אני חושב שזה זה, שנתקע וחסם, או של פכטר, אבל אחד מהם חסם בעצם את הדרך. אם אני זוכר טוב, אז האחד האחרונים, לדעתי זה, גם חסם בצורה שבעצם כל מי שלפניו לא יכול לעשות רוורס. עכשיו תבינו רגע את הסיטואציה של כביש צר, כמו עליות לירושלים, הרבה יותר גרוע, אין רוורס, אין כאילו פרסה. נתקעת, תתמודד. כיסלון השתעול. נכון, כיסלון השתעול זו דוגמה מעולה, תודה. העלייה מכיסלון למעלה לכיוון הסתה, זה ממש ככה. עכשיו, מה אפשר לעשות? ואז, כשאתה תקוע גם מקדימה וגם מאחורה, לא נותר לך אלא להילחם ולמצוא דרך להגן על חייך בדרך כלל מחוץ למשוריין. כמה תיאורי עדות שאנחנו נקרא, אני כן רוצה לקרוא כאן, אבל אם יהיה לנו זמן אז עוד עדויות אני אקרא במקומות אחרים לאורך המסלול, כי אנחנו לא נספיק את הכל. אני רוצה רק לומר שהמשוריין הזה עם ה-37 לוחמים עשה פרסה, הצליח להסתובב, חזר לכיוון נהריה, לא הגיע לנהריה. הערבים תקפו אותם בדרך, הם פורקים מהמשוריין, נלחמים מעטים מתוכם. שלושה. סך הכל, שלושה או ארבעה, אני חושב או 33 או 34 נהרגו במשוריין הזה. וואו. שלושה או ארבעה. הוא הסתובב ונפגע? הוא הסתובב, התחיל לחזור, הערבים הרי ידעו על כל הסיפור, זה לא עוד שעכשיו.
אז גם הוא נפגע כמעט רבה. גם הוא חטף, כמעט כל לוחמי אותו משוריין נהרגו. בסדר? כשאנחנו מדברים על 46 או 47, רובם במשוריין הזה. פה רובם נשארו בחיים. פה יש לך 2, 2, 2, 6. ה-24 הזה גם כן נפגע, ויש עליו סיפור מאוד קשה, שחלקו אני אספר כאן. זה הסיפור. עכשיו בואו ניקח את זה רגע לסוף, ומכאן נשאר לנו להשלים מה שנרצה בעצם לזמן. שהיו איזה 1,000 ערבים, מישהו באחד הפסולים. היה פה בעיקר כפריים תושבי האזור. ההנהגה של הסיפור הזה, ההכוונה המבצעית, האסטרטגית, היא של החבר'ה של פאוזי אל-קאוגג'י. במקרה הזה, מפקד השטח פה זה עדי בשישקלי, שהוא מפקד האזור. גם הדרוזים פה היו לגמרי בצד של המוסלמים בשלב הזה, לא לגמרי כי אנחנו יודעים על ההוא שהתקן אותם, אבל זה טבעי, הדרוזים הולכים עם מי שאמור לקבל את השלטון, זה בסדר, זאת אומרת, זה לא, בשלב הזה של המלחמה זה היה ברור. כן, הנה, עמית אומר לי די. אז אנחנו, מה שנעשה עכשיו, רגע, לפני שקמים, אבל סוגרים שנייה את הסיפור. שיירת יחיעם, 46 לוחמים, יחיעם על שם יחיעם, וייץ. קיבוץ בן עמי הוקם לאחר, מיד לאחר המלחמה, או אפילו תוך כדי המלחמה, על שם בן עמי, מושב בן עמי, על שם בן עמי. רחוב בן עמי בעכו, רחוב בן עמי בנהריה, מבצע אהוד שהפך להיות מבצע בן עמי, על שם בן עמי פסטר. אחד הלוחמים. בן עמי, מפקד הגדוד. מפקד הגדוד, מפקד גדוד 21. ונתקדם עוד טיפה, אז משה כרמל, שהיה מפקד החטיבה, כן? החטיבה או המדוד? לדעתי הוא מפקד החטיבה. נכנס בשערי מבצר אקו ומשחרר אותו ערב הקמת המדינה, כאשר הוא עצמו ישב שם כמה שנים לפני כן כעשי. אז אנחנו רגע סגרנו את הסיפור של שחרור הגליל המערבי. אנחנו נתקדם לכיוון האנדרטה. אתם תסתכלו על נתיב השיירה, נעלה, אני מתכוון לאנדרטה מהאבן, נעלה משם לאנדרטה של קיר השמות, לא נתעכב שם הרבה, ואנחנו יוצאים לדרך כדי שנספיק. לא אמרת שהמשוריין האחרון נתקע? לא, לא. במיקומו, כי עד היום אנחנו נוסעים על הכביש הזה ולא עוקף אקו שיש לנו לדוגמה, כאן הוא בתוך נהריה, חוצה את שדרות הגעתון, סליחה, חוצה את נחל געתון. ממשיך, כנראה שהוא כן זז קצת, כי היום כביש 89 ממש צמוד בקטע הזה לנחל געתון. יש לנו פה כפר ערבי שנקרא חוממה, ואחר כך אום אל פארג' ועטל ואנאהר, בסדר? משוריין הוא 19 איש נחלץ מן המלכודת, ניסה לחזור אך בינתיים הוקם מחסום ברדס כבר. הרכב הותקף והתהפך, 18 מאנשיו נסוגו לבסיסם, אחד לא חזר. זה, תראו, המספרים פה הם לא דווקא המספרים הסופיים, כי היה את התחקיר של יחידת איתן, ועשו ממש שבצק סופי של מי היה בדיוק בכל משוריין ככל האפשר, אז בגלל זה גם היה את העניין של 47 או 46. לא נכנסתי לסיפור הזה, אבל יש מישהו שככל הנראה פשוט היה לו שני קברים, אחד בקרב שהיה בגליל, באצבע הגליל, ואחד פה. ויש על זה, יש על זה הרבה, הרבה התלבטויות ושאלות. אני רק אשתף ואגיד שכששלחתי את הפרסום של האירוע שאנחנו עושים עכשיו לשוש, שהיא מהארכיון של קיבוץ יחיעם, היא אומרת לי בחזרה, אני מצטערת, מה, אני לא יכולה לפרסם את זה. אז אתה למה? זאת אומרת לי, כי כתבת 46 ואני יודעת שנהרגו 47. אז אמרתי לה, תגיד שוש, אני, זה נושא רגיש, בוא נסכם שאנחנו לא בדיוק יודעים כמה נהרגו. ובקיצור, שיניתי את הפרסום ל-47 ונתתי לה לפרסם את זה כמו שרגילים להגיד, וגם בהזכרות אומרים את המספר 47, אז נשאיר אותו ככה. קברו אותו בחלקים, מה יכול להיות? לא ברור, לא ברור, פשוט באיזשהו מקום הוא לא נקבר, כנראה כאן הוא לא נקבר. עכשיו, יש איש בשם עמית אלעשר, שעמית שלנו שלח אותי אליו, תסתכלו על סרטון של 9 דקות בערוץ אחד, שהוא, דיברתי איתו, והוא עשה על זה המון המון מחקר ובדיקות והכל, והסברה שלו היא שסיכוי גבוה מאוד שאחד מתוך ה-47 האלה היה בכלל ערבי שנהרג פה בקרב. אז אנחנו לא באמת יודעים. קברי, הכביש, מה שנקרא כביש הבקשיש,
הצורה שבה הכביש עושה את הדרך עם כל הסיבובים האלה, זה כי כל ערבי פנה, כל ערבי שזה הפריע לו, שהכביש עובר בשטח שלו, פנה לעותמנים, והעותמנים תמורת קצת כסף, הסיטו לו את הכביש מהנחלה. לכן יש לנו כל מיני סיבובים, בין השאר גם כאן. הנה בית הקברות, ממשיכים, והכביש הזה עולה לכיוון תרשיחה. יש לנו כאן צומת שבה בעצם נקרא לזה כרגע דומה מאוד לצומת של היום לצורך העניין, חוצים את הנחל והולכים, זה לא האזור, זה לא בדיוק, אבל הולכים ומדפסים למבצר ג'דין, קיבוץ יחיעם. הנחל הזה, נחל יחיעם, בסדר? נחל געתון, סליחה, נחל יחיעם. אנחנו נלך מאזור צומת השיירה שהיא נמצאת, רגע אני אאפס אותנו, איפה השיירה עצמה כאן, כן? אנחנו יורדים, חוצים את נחל געתון, ממשיכים דרומה ונלך בין נחל יחיעם לבין הנחל הזה שבמפות, אני לא זוכר את השם שלו כרגע, הוא נחל, נחלול קטן כזה שלא באמת זורם. שלף, לא שלף. לא, שלף זה ב... זה בין השולבות יש. רבות מנשים. הנחל פה איך קוראים לו? זה משהו עם שין אבל. מה? הדרומי? נחל יחיעם. הנחל שזורם פה. לא, זה... זה סתם? אין לי שם עצם מושג מה זה. להערכתי, איזשהו פתיחה חגיגית של מקורות לכבוד השנה הברוכה, כי אף פעם לא ראיתי את הדבר הזה זורם. יש עוד כמה מקומות כאלה שמקורות פשוט מזרימים מים השנה, ראיתי את זה גם בהר מירון, בנחל מירון, ובנחל בצת עושים את זה לפעמים. נחל אושרת זה מה? אוקיי, יפה. עכשיו פה, ליד נתיב השיירה יש איזשהו נחלול שהוא קיים, זה ואדי, אין לו שם, ולדעתי מקורות מזרימים בו כרגע מים. צריך לבדוק. בכל אופן, העיקר מבחינתנו, אנחנו הולכים פה פחות או יותר על השלוחה, לא על בסיס הכביש, ונגיע לקיבוץ יחיעם. זה המפה, זה השלט שגם, אתם יודעים, הוא ישן ולא תמיד הכי מדויק. אני רוצה שנלך כמה צעדים לראות את בית הקברות, להבין שוב את כל הסיפור, לאנדרטה ויצאנו דרומה. דרומה ומזרחה. קברי לא יחיעם. כמה שנים שעבו בקרב הזה, לפחות אני יודע להגיד את זה על אותו אוטובוס לוחמים בסוף, חלקם הביאו לכאן מגומות אחרים בשביל לתת לנו את התחושה שאנחנו על השלב. זה בקברות מסוימים של הרבי קברי שישב צפונה וגם בבעתים של האזור הזה. אנחנו עולים לאנדרטה וקיר השמות. המון עדויות, אבל דבר אחד אני רוצה להגיד כאן, והוא משמעותי ומדהים, שאני תכף אקריא לכם את השמות. שנייה אחת, נגיע לזה. כן. נכון? יותר מאישה אחת. אליזה שיינרמן, הקשרת, הייתה פה על השיירה ונהרגה. מתוך הנתונים של שיירת יחיעם, יש לנו 5 זוגות אחים, שימו לב. יהודה ויהושע רשף, שני אחים, שניהם שרדו. אליזה ומשה שיינרמן, אליזה הלחוטאית ומשה, שניהם נפלו. שלמה וצבי אפשטיין. זה אחים? כן, כולם אחים. שלמה וצבי אפשטיין, צבי נפל, שלמה שרד. דוד ויוסף מצקביץ', שניהם נפלו. והאחרונים שאני אגיד משהו עליהם, מרדכי וחיים צרנר, ששניהם שרדו. ואתמול כשפגשתי את דובי נצר, מדריך טיולים שגר בגולן, במקרה, והוא מספר לי על שני קרובי המשפחה שלו, שזה אבא שלו ודוד שלו, ששרדו את השיירה, אז הוא מדבר עליהם. עכשיו, הסיפור שהוא סיפר לי לא כתוב בשום מקום. הסיפור שאבא שלו סיפר לו, האבא והאח היו על המשוריין האחרון, האבא והדוד, היו על המשוריין האחרון שהצליח לסגת, והם מתוך אותם 3 או 4 שכן הצליחו להינצל מתוך אותו משוריין. הוא מגיע לנהריה, מרדכי זרנר, ומגלה שאח שלו לא איתו. והוא מחכה ללילה, לדעתי הוא חיכה שתי לילות, בלילה הראשון עוד היה פה בלגן אחד גדול, והוא חוזר לכאן, ככה הוא מספר, סיפר לבן שלו, והוא מסתובב בין הגופות ומחפש את אחיו. ואז הוא שורק לו
את אותו שיר ארס מרומניה. והוא שומע את השיר ארס מרומניה חוזר אליו. הוא חזר ברגל, אחרי שהכל נמצא. להערכתי, לא הוא אמר דובי בערב. להערכתי זה בערב לאחר מכן. לקח זמן. הבריטים לא מיד הביאו את הגופות לקבורה. אני לא יודע מקום מדויק. הוא אומר, לפחות ככה אבא שלו סיפר לו, שהוא עומד מסביב ומחפש בין הגופות, אתה יודע מה, אחרי שלא חיפש בין הגופות אלא בשטח, אבל הוא אמר בין הגופות. והוא שומע את השריקה חוזרת אליו, הוא מוצא את אח שלו, את חיים, מסתתר פה באיזה מערה עם שני חברים שלו. והוא מציל גם אותה. אז זה ככה עדות אישית ששמעתי. נשאר לי גם לשתף אתכם בסיפור של דני דותן, ועוד, יש הרבה דברים שהגיעו אליי בזמן האחרון דרך זה שהתעסקתי עם השיירה. כאן אנחנו רואים הרבה יותר מ-46, כי כמו שאתם רואים, זה ט' בשבט, שזה אותו 20 לינואר, שבו הותקפה יחיעם על ידי הצבא של קאוטי ושישקלי. ולאחר מכן, בטטיין עד הרבה, זה הסיפור של ה-27 למרץ, שיירת יחיעם. מצויים כאן גם אלה שנהרגו בשיירה, תחפשו את הגרוסברג. יש פה גרוסברג אחד? לא, אין פה גרוסברג, תכף אני אבין מה היא אמרה לי, אותה אישה שסיפרה לי, מאירה גרוסברג שסיפרה לי, שאליהו, אולי זה אדלר, אחד מהאליהו, שהוא נפל בשיירה הראשונה, ויש פה גם את אותם אנשים שנהרגו בשיירה, לא בשיירה אלא על קיבוץ יחיעם. זהו, אנחנו מבחינתנו סגרנו את הנושא של השיירה ברמה שאנחנו צריכים פה לאנדרטה. מה שייתן לנו הזמן אנחנו נעשה. אני כן רוצה להגיד, להקריא שורה אחת בלבד, באמת שורה אחת, מתוך אותו שיר ידוע של מה שנקרא שיר השיירה, לא שיר השיירה, יש לו שם אחר, שוב יוצא הזמר. כן, אבל להערכתי זה לא קרה באותו ערב, באותו ערב עוד היה פה סבורה בבלגן. יש לי תחושה שזה קרה ערב אחר. עכשיו, אתה יודע, זיכרון היסטורי זה משהו ש... נכון. לא יודע, יש הרבה בדיקה, אני... אם אנחנו עושים חוות... דובי סיפר לי את זה אתמול. הלאה. שימו לב. שוב יוצא הזמר אל הדרך, שוב הולכים ימינו ובוכים, שיירה היה נטוברת, שיירה עצובה הדרכים, כולם מכירים את השיר. אבל את הבתים האחרונים לא כולם מכירים, השיר הזה מתכתב עם שיר אחר. אם הדרך הוא שיירה מקפת, יילחם, לא ישירך לבד. עד אשר יקטוף עמך רקפת בהרים אל נוכח בה בלבד. השיר הזה הוא שיר אופטימי. הוא לא שיר שנגמר באבל, הוא לא שיר שנגמר בדיכאון, הוא שיר שנגמר בזה שאנחנו ממשיכים ללכת. אז אנחנו נלך בעקבותם. אנחנו רואים מסגד שהוא חלק מכפר שהיה כאן, והוא רק מזכיר לנו, ואני לא נכנס לשום אמירה אחרת מעבר לזה, רק מזכיר לנו שכל הסביבה הזאת הייתה מלאה בכפרים ערביים. חלקם היו על נתיב השיירה וחלקם בסמוך. אנחנו יודעים שרובם הגדול היה נגדנו במהלך הקרבות, אני מניח שגם ערבי הכפר הזה. וזהו, היום הגדר פה פתוחה. מי שרוצה על דעת עצמו ואחריותו, אני לא אעשה את זה עם כולם כי אין לנו באמת זמן, אפשר להקיף את המבנה, לעלות במדרגות שמטפסות למעלה ולהגיע, אתם תמצאו את זה בקלות, אני מצאתי את זה ברגע, אפשר להיכנס גם לתוך המסגן וגם לכיפה שלו. רציתי שנעשה את זה, אין זמן, לכן מי שרוצה מוזמן. המסלול ממשיך, אני אלך טיפה יותר לאט בכמה דקות הראשונות. איך קראת על המסגד? אבסיה, מסגד של הכפר אבסיה. אין דקה וחצי אפילו. לא, לא, לא.